היום אני באאוטלוק 365, וכרגע אני כאן בלוח השנה. ובעמדה הזאת יש לי את השעות. וזה מראה לי את השעה כאן בישראל. מה שנראה היום זה איך להוסיף אזור זמן נוסף. זה שימושי כשרוצים לקבוע פגישות עם אנשים בחו"ל. אני עוברת לכאן, לתצוגה. וכאן יש ציר זמן. ואני לוחצת על החץ הקטן. וכאן למטה יש לי שינוי אזור זמן. וזה מביא אותי ישר לכאן, לאפשרויות בלוח השנה, ולהגדרות של אזור הזמן. אז כאן יש לי את אזור הזמן שלנו, מוגדר לי ירושלים, אבל אני יכולה להוסיף עוד שני אזורי זמן. אני יכולה להוסיף אזור זמן נוסף ואזור זמן שלישי. אוקיי? אז אני עוברת לכאן ואני מסמנת הצג אזור זמן נוסף. וכאן בתווית אפשר לתת לזה שם, אבל זה לא חובה. כרגע אני אכתוב ה-Y. ואז עוברים לכאן, לאזור זמן, ולוחצים על החץ. וכאן אני צריכה לחפש ברשימה ה-Y. אז הנה מצאתי, אני מסמנת, וכמובן עושים אישור. מקבלים. אם נסתכל כאן בצד, אז יש לנו עמודה נוספת, עם השעות ב-Y. וברגע שזה מופיע ככה, הרבה יותר קל לתאם פגישות עם אנשים בחו"ל כשיש הבדלי שעות. למשל, כשאצלנו 3 בצהריים, בהוואי זה 3 בבוקר. זה הטיפ להפעם, להציג אזורי זמן נוספים. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לעשות לייק. תודה שצפיתם, שיהיה לכם יום נפלא, וניפגש בסרטון הבא.